טוב, חזרתי הביתה. תקשיבו, קיבלה אותי אזעקה גם בנתב"ג וגם בבית בתל אביב, אז אני מרגיש כאילו שאני כבר זהו, מבין מה קורה ומי נגד מי, אבל ממש לא. לקח לי באמת יותר משבוע לנסות להגיע לפה, לא מצאתי טיסות, והנה מצאתי. אבל לא על זה באתי לדבר איתכם, באתי לדבר איתכם על הביקורות. הביקורת שתראו היום צולמה לפני המלחמה, והסיבה שאני משדר אותה זה לא רק בגלל באמת אלפי הפניות אליי, ניב, תמשיך לשדר, תן לנו קצת שקט מכל הזוועות מסביב, אלא בגלל שבדקתי, והמסעדה הספציפית הזאת, בית קפה מסעדה, ברעות, במודיעין רעות, עובדת. עובדת, אז למה שלא נפרגן על ההמבורגר שלהם? אז בואו תהנו יחד איתי, הנה ביקורת חדשה. כמה תגובות בעייתיות קיבלתי, אחרי שבצינור היה לי משהו לומר על העיר מודיעין ועל הטירוף כאן. אז המון אנשים פנו אליי עם תיקונים, רשמו לי, לא, תשמע, אתה חייב ללכת למקום הזה, מה פתאום? המקום הזה הוא לא מוגזם או בעייתי וכולי. אז הנה אחד המקומות, גרינהאוז. למרות שזה לא בדיוק מודיעין, אתם יודעים, אנחנו ברעות, למרות שהפכו אותם לעיסה אחת. רעות, מודיעין, יש איזה עוד מקום שם בתוכו. מקבים? טוב, בואו. שלום. איפה אני? אתה ממש שם. לא, לא במקום. איזה עיר? אני במודיעין? לא. אתה במודיעין. לא, אני ברעות. רעות. אבל זה כאילו נאה. מודיעין, מקבים, רעות. אבל נאה לרעות להגיד מודיעין? כן. כן? למה לא? אני הייתי מתנגד. אלכוהול, יאללה, מעולה, תודה. לא מרגיש מודיעין, גם לא מריח מודיעין. סתם, אני ממשיך להעליב את מודיעין עכשיו. שלום. מה נשמע? בסדר, מה שלומך? תראי, יש פה המון דברים, יש פה מכל הבלייד. אני יכולה לכוון אותך קצת. מה, מה, כאילו, מה? בא לך קודם משהו לשתות. אולי נתחיל, כן, נתחיל עם הקוקטייל, אז ראיתי כאן איזה משהו. יש קוקטיילים מעולים, יש גם עינות מצוינים. נתחיל עם קוקטייל. יאללה. עם הגרין ג'ין. יאללה, מצוין. בואי נתחיל עם זה ואחרי זה נראה את האוכל. מעולה. אז ככה, יש לנו גם נקניקיות. יש לנו קרי ירוק, זה הגיוני, נכון? שיהיה לצד שניצל קלאסי. יש לנו המבורגר, שזה הגיוני, שיהיה לצד פילה בקר ופילה דניס וניוקי שריפס. ויש גם איטלקי, ספגטי. יש הכל בקיצור. כל העולם מלואו. ככה זה במודיעין, מיני קוקטייל. מיני, מיני, מיני. ככה, בואי נתחיל. יש לנו הודו, אירלנד, גרמניה. נכון. יש לנו וינה, יש לנו אמריקה, יש לנו איטליה. קיצור, יצאנו לטיול בעולם. למה? כי החליטו פה שיענו על כל טעם של מי שגר פה, כאילו. כן, נראה לי ניסו לשלב מכמה שיותר עולמות. שאלה אם מצליח הכל... להם. אתה תגיד, סתם. הנקניקיות, הם, ברור שאני אגיד, הנקניקיות זה, הם עושים פה? הנקניקיות, אנחנו לא מכינים אותם כאן, ולכן נראה לי דווקא המבורגר אולי, כאילו, אנחנו פה מכינים ממש את כל המיקס של הבשר והכל. אוקיי. אז הטופ בורגר זה כאילו ה... הטופ בורגר זה עם שאר התוספות כבר. עם גבינה ועם טלה, בייקון טלה. כן. אבל עדיין אני מתעקש על מנה ראשונה. יאללה, מה עם הסביצ'ה? או, זאת אופציה. סביצ'ה בשר ים? יאללה. מעולה. סגרנו. משהו נוסף לראשונות? לא, עדיין לא כמה שם. שיהיה מקום. אין בעיה. מה מידת עשייה? מה את מציעה? מדיום. כל הכבוד. חלש. זה מיץ לילדים. ואני מסי לבקש לחזק. יש לנו פה את הסביצ'ה מוסר ים. בבקשה. תודה רבה. שלמעלה יולי פלפלים, מעט פיקנטי, בצל, יסבתי בול, תהנה. תודה. טוב, לא המנה הכי אסתטית בעולם. יכול להרכיב אותה קצת יותר יפה, אבל היא נראית כן נדיבה בכמות הדג. הבאתי משקל איתי. נראה לכם, זה לא בתוכנית הזאת. טוב, נאכל את זה כמו שהתכוונו. הבעיה, שהלחם לא נחתך. אז מה התכוונו, שאני אוכל את זה ביד? יש פה מישהו מאוד שובב עם הפלפל החריף. מה זה חריף?
חריף ברמה שאתה לא מרגיש כמעט הדג. יש פה גם פלפל, גם בצלנה, בכמויות, וואו. תקשיבו, מנה מאתגרת, אבל אם אתם אוהבים בצל וחריף, אז זה כנראה יזרום לכם. להווה יצא לי מהפה, אלוהים, איזה חריף. איך המנה? ניסיתם להתנקש בי? למה ככה? מה פתאום? מה זה חריף בתוך? מה? היו לי פלפלים, הפיקנטי. אבל לא פיקנטי, חריף חריף. חריף אחד, חלש. לא, זה שאני חושב... סתם, צריך... אני לא מאמין, היא קראה לי חלש. כל הכבוד לך. אבל תקשיבי, אני לא חלש בכלל, אני אוכל חריף כל היום. זה חריף לך? זה עשה לי ממש קביעה בלשון. וואו. אבל מאיפה זה? מהרוטב? כן, מהרוטב של מה? שם גם פלפלים חריפים וגם פלפלים אדומים כלואים. תשמעי, בקיץ... הפלפלים הרי מאוד חריפים. נראה לי נפלתי על איזה מוקש נעל, אבל בסדר. האמת? שההמבורגר... ההמבורגר גם על פלפלים? אוי ואווי. אני רוצה לנקות אבל, אחרי שקראת לי חלש, נעלבתי. לא התכוונתי להעליב. לצלם את הקביעה. וואי וואי. מה קורה לכם בפריפריה? אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. שלום פה את הטופ בורגר. בבקשה. תודה. כמה משקל זה? זה 200 גרם, 220, סליחה. תודה. שכחתי לשאול פשוט. וואי, וואי, וואי. נראה מאוד עסיסי. טוב, שוב פעם, הבעיה הרגילה, אי אפשר לקחת פה בכלל ביס. איזה פה יכול להכניס את הדבר הזה? טעים מאוד, מה אני אגיד לכם? טוב, קצת מוגזם כל הדבר הזה. שם אני כן אנסה לתת את הביס שלי. יש לי תובנות. אבל לפני התובנות נאכל את הצ'יפס. מאוד טעים. יש ספידת רך בפנים. בטיקטוק שלי עשיתי כבר ביקורת על בחור ממודיעין, שמאמיס על ההמבורגר יותר מדי, ואז אוכל והכל נופל לו ונוזל לו. נפלא! נהדר! נפלא! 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 מה זה? מי ירצה בכלל? למה? כמה? ככה אוכלים? עכשיו אני מתחיל להאמין, זה לא הבחור. זאת העיר! נו, כל הבריאות נפלה לי עכשיו. כל הבריאות בתחתית הצלחת. ככה זה שמאמיסים יותר מדי, רבותיי. תמונות קשות אני יודע, אבל אחלה המבורגר. איך ההמבורגר? אני יודעת שתגיד לי גם אחר כך בביקורת, אבל איך בינתיים? זה יפה שכולם יודעים שאני הולך להגיד את זה, וזה לא עוצר בעד אף אחד. ככה, סתם. בתוכנתים. איך ההמבורגר? תשמעי, הוא... תראי בביקורת. זרובה. תהנה. תודה. בזה חן, תודו. יש לנו כאן תפריט קינוחים. מי אמר שאני רוצה? אני אוהבת מתוק אחרי זה. באמת? מה מחוק אבל? היה פה ברד פודינג. אתה יודע, זה הייתי לוקח. כן. עוגת גבינה אפויה, זה אני יכול להכין בבית. נמסיס, מה זה, שוקולד עשירה, קרם ברולה. מה הכי טעים? אני הייתי הולכת או על עוגת גבינה או על הקרם ברולה. קרם ברולה. ברולה. משהו חם לשתות? לא, אני ממשיך עם הקוקטייל ילדים. יש לנו פה קרם ברולה. רוצה לשמוע את הקראנץ'? מחכה לזה. נחמד. הבנתי את המקום הזה. גם, by the book. קרם ברולה מצוין. שמרגישים שנעשה פה. אוי. ניקח את החשבון ואז נדון עם מודיעין משפרת ציון. תודה רבה, תודה רבה.
אנחנו משלמים על הארוחה הזאת 274 שקלים, המוסר ים 64, הטופ בורגר 98, והקרם בולה 42, השאר זה הקוקטייל והמים. בגרינהאוס, כפי שראיתם, האוכל טעים, ההמבורגר היה מרצה. המנה הראשונה, נכון, הייתה חריפה מדי, הבעיה שלי הייתה קצת באווירה, מרגיש ממש כמו בית קפה כזה, קפולסקי כזה, מרכז מסחרי, וזה חבל, אולי יותר עיצוב, אולי יותר לתת למקום חיים, היה נותן גם את ההרגשה, אבל על דברים כאלה אני בקושי מוריד ציון. אני מתייחס עכשיו לאוכל שאכלתי, לשירות המצחקק והחביב שקיבלתי, 7.5 במדד שלנו.